דף העין ג', מתחילים בעזרת השם, דף העין ב', עמוד ב', במשנה למטה. האחים שהיו אוכלים על שולחן אביהם, חצר שגר חצר ראש המשפחה יחד בניך כשתילי זיתים, סביב לשולחניך, הבנים שלו נשואים אפילו, גרים באותה החצר, איש את רעהו יעזרו ולאחיו יאמר חזק, כל אחד עוזר לשני מתי שהוא צריך, והאבא לוקח על עצמו לפרנס את הילדים שלו, נותן להם לאכול בביתו. האחים שהיו אוכלים על שולחן אביהם, אבל בכל זאת כל אחד יש לו דירה בחצר בפני עצמו. היו ישנים בבתיהם. מדובר פה שזה לא חצר רק של המשפחה הזאת. גרים בחצר הזאת עוד אנשים, אבל בין האנשים האלה יש פה אבא עם כמה מהבנים שלו, שהוא נותן להם לאכול אצלו בבית. אז כשרוצים לערב 아, המשפחה הזאת עם שאר בני החצר צריכים עירוב לכל אחד ואחד מכיוון שכל אחד ישן בבית בפני עצמו לפיכך אם שכח אחד מהם ולא עירב עם שאר בני החצר מבטל את רשותו לשאר בני החצר כדי שפחות הם יוכלו לטלטל מהבית לחצר ומהחצר לבית מתי הם צריכים עירוב לכל אחד בזמן שמוליכים עירובן במקום אחר אצל מי הולכים לשים את הלחמים של העירוב? באחד הבתים. משום המשפחה לא, מישהו אחר. אז כל אחד מבני המשפחה צריך להביא פת בפני עצמו בשביל העירוב. אבל אם היה העירוב בא אצלן, אם שאר בני החצר, איפה הם שמים את הפת של העירוב? בבית של אביהם? אז הבית של אביהם לא מחויב להביא פת? אז הם גם לא צריכים להביא פת. או... שרק המשפחה הזאת גרים בחצר, שאין עימהם דיורים בחצר חוץ מהאבא והאחים, אז אינם צריכים לערב. והגמרא מבארת שמכיוון שהאחרים כאן לא מחויבים, אין כאן אחרים שיחייבו אותם בעירוב, אז החצר הזאת מלכתחילה לא מחויבת בעירוב בכלל. זאת אומרת, זה שיש פה אבא שהוא נותן לילדים לאכול אצלו, על שולחנו, סמוכים על שולחנו, היה אמור להיות שלא צריך בכלל לעשות פה עירובי חצרות. אבל אם יש פה כבר חיוב של עירובי חצרות, כי יש כאן שכנים אחרים שלא סמוכים על שולחנו, אז מכיוון שהחצר נהייתה מחויבת בעירוב, אז כבר גם האחים צריכים לתת עירוב. עכשיו, יש ויכוח, שאנחנו נראה מיד בסוף העמוד, בין רב לבין שמואל. לפי מה אתה קובע? האם הבן אדם שגר כאן, הוא נחשב שהוא גר או לא? מה הוא צריך לעשות במקום כדי שהוא יחשב שהוא גר בחצר, כדי שהוא יחייב בעירובי חצרות? שמואל סובר מקום עלינה. האם הבן אדם ישן בבית נפרד? אם כן, הוא מחייב את בני החצר בעירוב. וככה נראה פה. כי הרי האחים האלה, אם היית מתייחס למקום איפה שהם אוכלים, הם כולם אוכלים באותו בית. אז אולי אני אגיד שהם נחשבים כמו רשות אחת? לא, אנחנו אומרים שהם צריכים כל אחד לתת עירוב. למה? כי כל אחד ישן בחצ... בבית אחר. רואים מפה שהמקום של השינה קובע לעניין עירוב. אבל זה קשה על דעתו של רב. רב סובר שמקום איפה שהאדם אוכל את הסעודה, זה מה שקובע. ואם כן, כאן, כשכולם סמוכים על שולחנו של אביהם ואוכלים אצלו, אז למה כל אחד מהם צריך להביא עירוב בפני עצמו? שמר מן המקום לינה גורם? אמר רב יהודה אמר בשם רב, שסובר שמקום פת גורם, במקבלי פרס שם. המשנה לא עוסקת שכולם באים להתארח בביתו של האבא ואוכלים שם. לא. אלא האבא מכין אוכל בשפע, ובכל פעם הוא שולח את הסעודה. לכל אחד מבני המשפחה שהוא יאכל עם בני ביתו הקרובים אליו אצל, אצלו בבית ולכן צריכים כל אחד מהם להביא עירוב בפני עצמו. תנו רבנן, איזה מקום נחשב בית של... שצריך להשתתף בעירובי חצרות? מי שיש לו בית שער זה חדר ליד הבית שגר שם השומר השומר של החצר זה לא נחשב בית או שיש אכסדרה, או שהוא מקום מקורה, אבל אין בו מחיצות, או שהוא מקום מוקף מחיצות ואין בו תקרה. או במרפסת, יש לו מרפסת בחצר חברו, זה לא מקום שראוי לדירה, הרי זה אין אוסר עליו. אם יש פה אחד שגר בחצר, וחוץ מזה יש כאן עוד אחד שיש לו, אה, כמו שאמרנו, בית שער, אכסדרה או מרפסת, הוא לא נחשב שהוא גם כן גר בחצר ולכן לא צריך לעשות כאן עירובי חצרות. אבל אם יש לו בית התבן, או שיש לו בית הבקר, דהיינו רפת, או דיר, או בית העצים, מחסן של עצים, בית האוצרות, מחסן של שמן, של יין וכדומה, הרי זה אוסר עליו, לפי דעת התנא הראשון של הברייתא, זה נחשב איזשהו סוג של דיורים. אפילו שהוא לא ממש גר שם, זה נקרא דיורין לפי דעתו של התנא הראשון. רבי יהודה אומר, לא! גם הבתים האלה של בית התבן, בית הבקר, נו, ריבונו של עולם, זה נקרא מגורים, מה פתאום? אינו אוסר אלא בית דירה בלבד. אתה גר פה או לא גר פה? יש לי פה רפת. הבהמות שלך גרים פה, נדבר איתם. מה זה קשור אליי, בית התבן, הרפ... בית הבקר, בית העצים? דבר אל העצים ואל האבנים, אני צריך שאתה תגור כאן, בשביל שתחשב פה שכן שלי בחצר. לא, זה לא נקרא שכן ולא חייב בעירובי חצרות. רבי יהודה מוכיח את זה, שבית ה... בית שלא גרים בו לא נחשב בית של עירוב, בשביל לעניין עירוב. אמר רבי יהודה, מעשה בבן נפחא, מה אני אגיד לכם, הבן נפחא הזה? היו לו חמישה בתים שלו. אבל הוא לא היה גר בבית אחד, שני בתים, הוא לא היה גר בכל החמישה בתים. חלק מהם היה מחסן וכדומה. היה לו חמש, חמש, חמישה בתים בחמש חצרות באושה, ובא מעשה לפני החכמים, ושאלו, האם הוא צריך לתת עירוב בכל בית ובית שיש לו, על, בכל חצר, על כל בית שיש לו באותה חצר? אמרו לו, מה פתאום? אינו אוסר אלא בית דירה בלבד. איפה שהוא גר, זה מה שאוסר. שואלת הגמרא, בית דירה סל דתך? כל מקום שהוא גר אוסר? ואם האדם גר באיזשהו, מה שקראנו לזה, חדר של, של שומר החצר, בית שער, אם הוא גר שם הוא יחייב את בני החצר בעירוב? אלא אומרת הגמרא, היימא מקום דירה, מקום שראוי לדירה. אם יש פה בית התבן, מה הוא, הבית התבן הוא עושר? רק אם הוא גר שם, זה עושר. מהי מקום דירה? זו השאלה שכבר אמרנו שיש בזה ויכוח. מה נחשב, איזה דבר בן אדם צריך לעשות בבית כדי שיחשב שהוא גר באותו בית? רב אמר, המקום איפה שהוא אוכל, זה מה שקובע, זה נחשב דירה, מקום פיתה. ושמואל אמר, המקום שבו האדם ישן, זה נחשב עיקר הדירה שלו. מקום לינה. שואלת הגמרא, מה, המקום שאיפה שאדם אוכל, זה נחשב המקום ששם הוא גב? מייטיבי, רועי צאן, הרועים, והקייצים, אלה ששומרים על תאנים, שמייבשים אותם בשדה, לעשות מהם תאנים מיובשות. והבורגנים, אלה שגרים בצריפים בשדה, ושומרי פירות בשדה, הם נמצאים מחוץ לעיר בשדה כל היום, אבל איפה הם אוכלים? הם אוכלים בבית, בעיר, בתוך העיר. איפה הם ישנים? אז תלוי. בזמן שדרכם ללין בעיר, איפה שהם אוכלים, אז גם אם בזמן כניסת השבת הם היו מחוץ לעיר, זה לא נחשב שהם קנו שביתה מחוץ לעיר, אלא זה נחשב שהם קנו שביתה בתוך העיר. הרי הם כאנשי העיר. נחשב שהם שבתו בעיר, ולכן מותר להם בשבת ללכת בכל העיר, מותר ללכת להקפאה יממה לכל צד מהעיר. נחשב שהם שבתו בעיר. אבל בזמן שדרכם ללין בשדה... הם נמצאים כל היום בשדה, הם ישנים בשדה, הם רק אוכלים בבית, בתוך העיר. אז זה נחשב שהם קנו שביתה איפה שהם היו בכניסת השבת, מחוץ לעיר, ויש להם אלפיים עמל לכל רוח מהמקום איפה שהם נמצאים בשדה. אז רואים מפה לעניין תחום שבת, מה קובע? איפה שהאדם אוכל או איפה שהאדם ישן? אתה רואה מפה שאיפה שהאדם ישן, זה מה שקובע. אתה רואה שאיפה שהוא ישן, שם הוא קונה, קונה שביתה לעניין. עירובי תחומין, אותו דבר גם עירובי חצרות, מה שקובע זה איפה שהאדם ישן, אז קשה על רב, עונה, הגמרא תלוי. האם האדם אוכל בעיר בגלל שהוא רוצה גם לישון בעיר, רק שהוא לא יכול לישון בעיר, או שה... שאנחנו אומרים שהאדם ישן בשדה והוא היה מעדיף גם לאכול בשדה? איפה בן אדם בעצם היה מעדיף שיהיה עיקר המקום שלו? אז ככה. התם, אלה שעובדים בשדה כל היום, ענן סעדי, אנחנו עדים, זה ברור לנו בוודאות. טו להוריפתא התם אם לא היו מטריחים אותם והיו נותנים להם את האוכל לאכול בשדה, איפה שהם ישנים, טפיין ניחלו זה היה יותר טוב בשבילהם היו יותר מרוצים מזה. הם ישנים שם. הם צריכים לשמור שם, הם מעדיפים גם לאכול שם. השדה זה מקום הדירה שלהם. אמר רב יוסף, היה הגדול בתורה, יום אחד לא תקום פעמיים צהרה, הוא נהיה חולה, שכח את תלמודו, והבאי הזכיר לו את מה שהוא למד. אמר רב יוסף, לא שמיע לי השמעתה. רב אומר שאיפה שאדם אוכל, זה מה שקובע לעניין עירוב? לא שמעתי מדבר כזה. אמר לאבאי, אני אזכיר לך, את אמרת אמרתניאלן, אתה בעצמך אמרת לנו את ההלכה הזאת, אני אזכיר לך גם על איזה עניין. והאה אמרתניאלן. המשנה אומרת, פה משנה שלנו, האחים שהיו אוכלים על שולחן אביהם, וישנים בבתיהם הפרטיים, צריכים עירוב לכל אחד ואחד. ואז שאלנו אותך, הרב, אמרינה לך, רגע, בגלל שהם ישנים בבית, בשביל זה כל אחד צריך להביא עירוב בפני עצמו? שמע מן המקום לינה גורם? ולכן הם צריכים להביא כל אחד אירוע בפני עצמו, כי אם מקום האוכל היה גורם, הם הרי אוכלים בבית אביהם. ואמרת לנהלה, ככה אתם הבנתם? שכולם אוכלים בביתו של אביהם? מה פתאום? אמר רב יהודה, אמר בשם רב, במקבלי פרס שאנו. האבא מכין אוכל לכל הילדים, זה נכון, אבל הוא מביא את זה אליהם הביתה, הם אוכלים את זה בבית. אז בשביל זה כל אחד צריך להביא אירוע בפני עצמו, כי הם גם אוכלים במקום שהם ישנים. תנור רבנן. מי שיש לו, חמש נשים, והוא יש לו חצר, ולכל אישה יש בית בחצר. והוא נותן להם לאכול, מקבלות פרס מבעליהם, וכל אחת אוכלת בבית שלה. וכן, אדם שיש לו חמישה עבדים שמשרתים אותו, והם כולם גרים בחצר שלו, כל אחד יש, לה, יש לו בית בפני עצמו. הם מקבלים פרס מרביהם והם לא עשו שם את זאת רבי יהודה בן בית תירא, מתיר בנשים. חצר שיש שם חמי, חמש נשים שמקבלות פרס מבעליהם, אוכל מבעליהם, לא גם אם לא עשו עירוב, מותר להם לטלטל מהבית לחצר ומחצר לבית. הראש כותב למה? אשתו כגופו, היא לא, היא לא אוסרת עליו. אבל עבדים ואוסר בעבדים. למה? עבד זה דבר בפני עצמו, היו צריכים לערב, לא ערבו, אז אסור להם לטלטל מהבית לחצר. לעומת רבי יהודה בן בבא אומר בדיוק הפוך. מצד אחד הוא מתיר בעבדים, הם נחשבים חלק מהאדון, וגם אם לא ירבו מותר להם מטלטל, ואוסר בנשים. מה המקור? מאיפה הוא לומד את זה? אמר רב, מה הייתה מדי רבי יהודה בן בבא? דכתיב, ודניאל ביטרה מלכה. דניאל בשער המלך. אתה רואה שאיפה שהוא היה נמצא, גם הוא לא היה הרבה זמן בשער המלך, הוא עומד לשירותו של המלך. אז לכן... כל מקום שנמצא זה כאילו עומד בשער המלך, וזה, וגם הוא נמצא בבית אחר בחצר, העבד נחשב כמו שהוא במקום רבו, וגם אם אולי סוערו ביניהם, הוא לא עשו עירוב ביניהם, מותר לצדד מהבית לחצר ומהחצר לבית. אומרת הגמרא פשיטא, זה פשוט, בן שגר בחצר אצל אביו, ואין עוד שכנים, כדע המרן, שלא צריך לעשות עירוב. הוא גר ביחד עם אביו, ואין שם עוד שכנים אחרים, לא צריך עירוב, כדע המרן. אישה אצל בעלה ועבד אצל רבו אז למדנו פלוגתא דרבי יהודה בן בית שהוא סובר, רבי יהודה בן בית שאישה אצל בעלה לא צריכה עירוב ועבד כן ורבי יהודה בן בבא אומר הפוך, שעבד לא צריך ואישה כן עכשיו נשאלת השאלה, תלמיד שגר בחצר אחת אצל רבו ורבו נותן לו את האוכל כל פעם. מאי, האם הוא נחשב כמו בן אצל אביו והוא לא חייב בעירוב או לא? אומרת הגמרא שהוא באמת לא חייב בעירוב. תשמע דרב כשהוא למד בי רבי חייא אמר אין לנו צריכים לערב, למה? שהרי אנו סומכים על שולחנו של רבי חייא וכן רבי חייא כשהוא למד תורה בי רבי הוא גם אמר אין לנו צריכים לערב שהרי אנו סולח... סומכים על שולחנו של רבי. באמיני אביי מרבה חמישה שכנים שגרים בחצר אחת, שעשו ביניהם עירוב חצרות כמו שצריך, שגבו את עירובם. עכשיו הם רוצים לעשות עירוב גם עם החצר הסמוכה. כשמוליכים את עירובם למקום אחר, האם עירוב אחד לכולם, דיון מספיק שמביאים פת אחת לכל בני החצר, כי הם כבר עירבו, ומביאים את זה לחצר האחרת, או צריכים עירוב לכל אחד ואחד, כל שכן צריך להביא פת לחצר האחרת. אמר לי, עירוב אחד לכולם. אז הוא שאל אותו, והאחים, שסמוכים על שולחן אביהם, וכי גבו דמו, זה נחשב כמו שהם עשו ביניהם מירובי חצרות. כי הרי, אם הם לבד גרים אצל אביהם, זה כאילו שהם עשו ביניהם מירוב. בגלל שהם סמוכים על אותו לחם על שולחן אביהם. ולכן הם לא צריכים לערב וקטני, שאם הם הוליכים מירובם למקום אחר, צריכים מירוב לכל אחד ואחד. מה זה נקרא מקום אחר לכאורה לחצר אחרת? אתה רואה מפה שאפילו שהם עשו ביחד עירוב, וזה נחשב שהם עשו עירוב, כשהם רוצים לעשות עירוב בחצר אחרת גם, צריכים כל אחד להביא פת בפני עצמו. עונה הגמרא אחר במאי עסקינן, לא שהם רוצים לעשות עירוב בחצר אחרת, אלא כגון דאיקא דיורין בעדיו, שחוץ מהאבא והבנים שלו, גרים בחצר עוד שכנים אחרים. וכשהם רוצים להוליך עירובן למקום אחר, הכוונה שהם לא שמים את העירוב בבית של האבא, אלא הם שמים את העירוב בבית של אחד מהשכנים. ואז כל אחד צריך עירוב בפני עצמו, כל אחד מהבנים. דמיגו, דה דהנא אסרי, מתוך זה שאוסרים השכנים האחרים שהם לא מהמשפחה, וצריך לעשות עירוב, הנא נמי אסרי, אז גם האחים אוסרים אחד על השני, והם צריכים לעשות עירוב. אבל אם גרים רק האחים לבד בחצר, והם באים עכשיו לעשות עירוב בחצר אחרת, אז אמנם יכול להיות שיהיה מספיק עירוב אחד לכולם. זאת אומרת, הגמרא החינם, אם מסתבר, באמת מסתבר ככה. דקתן, אה מתי צריכים עירוב לכל אחד ואחד? בזמן שמוליכים את עירובן למקום אחר, לחצר אחרת. אבל היה, אם היה עירובן בא אצלם, אם היו שמים את העירוב בבית של האבא, או שאין דיורין עמהם בחצר, אלא כל השכנים שבחצר זה רק האבא והבנים שלו, אין צריכים לערב. אז רואים פה שבתחילת המשנה שכתוב שהם כן צריכים לערב לכל אחד ואחד, הכוונה שיש איתם עוד שכנים בחצר. ולמה באמת הם חייבים, חייבים עירוב לכל אחד ואחד? כי מתוך שהחצר הזאת התחייבה בעירוב על ידי השכנים שלא קשורים למשפחה, אז כבר גם כל אחד מהבנים צריך להביא עירוב בפני עצמו, שמע מן העם. "בהאמיני רבחיה מרב ששת, בני בי רב, בני תורה שלומדים תורה בישיבה, ויושבים ולומדים כל היום בבית המדרש, דאחלי נעמה בבגה. אין בבית המדרש אה, אוכל, הם הולכים לאכול באכסניה בבקעה, שזה בתוך אלפיים אמה מהישיבה. והתו בבי רב לישון, יש להם כן מקום לישון, הם ישנים בישיבה. ישנים ולומדים בישיבה, אוכלים, אוכלים באכסניה בבקעה בתוך אלפיים אמה מהישיבה. מאיפה מודדים להם את התחום? כי משכינן לאו תחומה, כי למדוד להם תחום של אלפיים אמה, מבי רב משכינן לאו. האם מודדים להם מהישיבה, או מבאגה משכינן לאו, או מהאכסניה שבה הם אוכלים, מודדים להם את התחום? אמר לי, אז רב ששת הנא, משכינן מבי רב. איפה שהם ישנים, איפה שהם לומדים, משמה מודדים להם את התחום. אז שואלת הגמרא, והרי נותן את עירובו בתוך אלפיים אמה. אדם שגר בעיר, רוצה לצאת ארבעת אלפים אמה מחוץ לעיר בשבת, הרי מותר לו רק אלפיים, אז הוא שם עירוב תחומין באמצע, בסוף אלפיים אמה. נותן את עירובו בתוך אלפיים אמה, ועתה ובית בביתה. אחרי זה הוא חוזר וישן בשבת בביתו. עכשיו, כשהוא רוצה בשבת לצאת, הוא יכול ללכת ארבעת אלפים אמה, כי הוא עשה הרי עירוב תחומין. למרות שהוא ישן בביתו, ושם את האוכל בסוף התחום. משכינן ליתחומא, מאיפה מודדים לו את התחום? מעירובי, איפה שהוא שם את האוכל. אז אתה רואה מפה שמקום האוכל גורם, ולא מקום השינה. עונה הגמרא, תלוי, האם האדם שם את האוכל שם כי הוא רוצה לשבות שם, והוא היה מעדיף גם לישון שם, שאז באמת הוא קונה עירוב במקום האוכל. או שהוא מצידו היה מעדיף שיביאו לו את האוכל למקום שהוא ישן בו, והוא רק לא יכול להביא את האוכל למקום שהוא ישן בו, לכן הוא חייב לאכול במקום אחר. תלוי איפה עיקר רצונו של האדם להיות. באהוא, כשאדם שם עירוב בסוף אלפיים אמה, והוא מתכנן לקנות שם שביתה, אנואן סעדי, אנחנו עדים שיותר נוח לו, שבמקום ששם את העירוב. ובהדה ענן סעדי, גם בבני התורה שלומדים תורה בישיבה, גם כן אנחנו עדים והגמרא מפרטת. באהוא, כשאדם שם עירוב בסוף אלפיים אמה והוא מתכוון לשבות בסוף האלפיים אמה, ענן סעדי, אנחנו עדים, די מית דרלי האטם, אם היה לה אפשרות לגור, לישון שם בסוף האלפיים אמה, הוא הרי רוצה לשבות שם. ניחלי, למה ניחלי? כי הוא הרי רוצה להתקדם. אז הוא היה מעדיף להישאר במקום ששם את העירוב שלו, כי דעתו להיות בסוף הארבעת אלפים, אמרה, בשביל הוא שם את העירוב? אז דעתו להיות כמה שיותר קרוב למקום שבו הוא רוצה להיות. אז אם כן, אנחנו יודעים שהיה מעדיף גם לישון שם. ולכן, זה נקרא מקום הדירה שלו. ובה, בהדה, גם בבני התורה, שיושבים לומדים תורה בבית המדרש, ענן סעדי, אנחנו יודעים שהם היו מעדיפים גם לאכול פה, כדי שיוכלו להמשיך ללמוד מיד אחר כך. נעימיית אלוהו ריפתא לביירהב, הם היו מביאים לו להם את הלחם בבית המדרש של... לב... בבניין של בית המדרש של הישיבה, הם היו מעדיפים שם לאכול, ניחא להודפי, ולכן זה נחשב מקום הדירה שלהם. באי רמי בר חמה, הוא שאל שאלה מרב חיסדא. אב ובנו שגרים בחצר אחת. רק הם גרים שם. הרב ותלמידו שגרים בחצר אחת. עכשיו, אנחנו יודעים שהם לא מחייבים אחד את השני בעירוב. השאלה היא, האם כרבים דמו או כיחידים דמו? למשל, יש חצר שפתוחה לרשות הרבים, שדרכה נכנסים לחצר פנימית יותר. שאי אפשר לצאת מהחצר הפנימית בשום דרך, אלא רק דרך החצר החיצונה. ובחצר הפנימית גרים אב-אב ובנו רב ותלמידו. עכשיו, יש כלל לפי דעת חכמים, אם האדם מותר לטלטל בתוך החצר שלו, הפנימית, למשל גר שם אדם אחד, או שניים שיעשו ביניהם ערוב, לפי דעת חכמים אינם אוסרים גם... על החצר החיצונה, גם אם הם לא ערבו ביחד איתם. אלא מה עושים? סוגרים את הדלת ביניהם וגמרנו. אלה מטלטלים בחצר הפנימית ואלה מטלטלים בחצר החיצונה, אם הם ערבו בחצר החיצונה גם. עכשיו, אם ההוא גר, האב ובנו גרים בחצר הפנימית, השאלה היא האם הם נחשבים כיחידים, ואז יחיד שגר בחצר פנימית, יחידים דם או הכוונה שזה יהיה דם לבד. האם זה נחשב שהם גרים לבד, כל אחד, האם נאמר שיש פה רק, רק דייר אחד פה בחצר הפנימית, ואז הם לא אוסרים על החצר החיצונה. או שנאמר שהם רבים, ואז הם מוסרים על החצר החיצונה. זה שאלה אחת. שאלה שנייה, לגבי אב ובנו רב ותלמידו. האם כשהם גרים לבד בחצר, צריכים עירוב או אין צריכים עירוב? האם הם נחשבים שניים או שהם נחשבים אחד? עכשיו, זה ספק שני. ספק שלישי. בשביל שבמבוי, אנחנו יודעים שזה, שזה רחוב שפתוחים אליו אה, חצרות, שפתוחים לבתים, שבעיקרון הוא רשות היחיד, רק שחכמים תיקנו שהוא ייחשב כמו רשות הרבים לעניין שיהיה אסור לטלטל מהחצר למבוי ומהמבוי לחצר. אלא אם כן מתקנים אותו, ויהיה אסור גם לטלטל במבוי עצמו, אלא אם כן מתקנים אותו על ידי לחי ששמים בצד, ככה מלמטה ללמעלה, במאונח. בצד הכניסה לחצה, למבוי, או קורה שמניחים מעל הפתח, מצד לצד. אז, וזה מה שמתיר את האפשרות לטלטל בתוך אותו מבוי. הכלל הוא שאין המבוי ניתר על ידי הלחי או הקורה, אלא אם כן יש בלחי, במבוי הזה לפחות שתי חצרות, שבכל חצר יש לפחות שתי בתים. עכשיו, נשאלת השאלה, כשיש כאן אב שגר בחצר אחד, ובנו שגר בחצר אחרת. האם מבוי שלהם ניתר בלחי וקורה, בגלל שיש כאן שתי חצרות, או אין ניתר בלחי וקורה? אמר לי, אז רב חיסדא ענה לו, הכל להקל, תניטוה. אב ובנו הרב ותלמידו, בזמן שאין עםיהם דיורין, אלא הם גרים לבד, הרי הם כיחידים, הם לא אוסרים שהם גרים בחצר הפנימית. על בני החצר החיצונה שפתוחה לרשות הרבים, והם צריכים לערב את החצר ביניהם. מצד שני, מבוי שלהם ניתר בלחי או ב... וקורה, בזה הם כן נחשבים כמו רבים, להקל כשרוצים לתקן שיהיה אפשר לטלטל בחצר או מהחצר למבוי, אמרנו שחכמים תיקנו שתי תקנות, עירובי חצרות ושיתופי מבואות. בתוך החצר, אם יש כמה בתים של כמה שכנים, כדי שיהיה מותר לטלטל מהבית לחצר, צריך לעשות עירובי חצרות. עכשיו אם יש אה, חצר סמוכה ויש פתח בין שתי החצרות, אפשר גם לעשות עירובי חצרות בין שתי החצרות, וככה גם אפשר לעשות עירובי חצרות בין כל החצרות שנמצאים במבוי שלם דרך הפתח. חוץ מזה יש מה שנקרא שיתופי מבואות. כשרוצים לטלטל מהחצר למבוי ומהמבואי לחצר, צריך לקחת יין מכל חצר וחצר ולשים את זה באחת מהחצרות שבמבוי וזה מתיר לטלטל מהחצר למבוי ומהמבוי והמב... לחצר. יש ויכוח, למדנו בסוף דף ה-א', עמוד ב', בין רבי מאיר לבין חכמים, האם אפשר לסמוך על אחד מהם או על עירובי חצרות, כשעשו כל החצרות שבמבוי עירובי חצרות זה יתיר לטלטל מהחצר למבוי גם? וכן, כשעשו רק שיתופי מבואות, ששיתפו את... כל החצרות שבמבוי, האם זה יתיר לטלטל מהחצר למבוי, או שצריך גם עירובי חצרות וגם שיתופי מבואות, כדי שאפשר אפשר לטלטל גם מהחצר לחצר אחרת, וגם מהחצר למבוי ומהמבוי לחצר. האם צריך את שתי התקנות או שמספיק אחד מהם? רבי מאיר אומר שצריך גם עירובי חצרות וגם שיתופי מבואות. בלי זה, החצר לא תהיה מתוקנת לגמרי. זאת אומרת, אם נעשה רק עירובי חצרות, יהיה אומנם מוטל טלטל. מחצר לחצר אחרת שעשו ביניהם ערובי חצרות, אבל יהיה אסור לטלטל מהחצר למבוי. ואם עשו רק שיתופי מבואות, אז יהיה מוטל טלטל מהחצר אל המבוי ומהמבוי לחצר, אבל יהיה אסור לטלטל מחצר לחצר דרך פתח שבין החצרות. זה דעת רבי מאיר. לעומת זאת חכמים אומרים, מספיק או שיתופי מבואות או עירובי חצרות. אם עשינו שיתופי מבואות, אז כמו שזה מתיר לטלטל מהחצר אל המבוי ומהמבוי לחצר, זה גם מתיר לטלטל מחצר לחצר דרך פתח שביניהם. ואם עשינו עירובי חצרות בין החצרות, אז כמו שזה מתיר לטלטל מחצר לחצר דרך פתח שביניהם, זה מתיר גם לטלטל מהחצר אל המבוי. עכשיו במשנה שלנו, יש חלק מההלכות שנראה שזה כמו דעתו של רבי מאיר, וחלק שנראה כמו, שזה הולך כמו דעת חכמים. בסוף הגמרא מוקימה שכל המשנה היא כמו דעתו של רבי מאיר. אומרת המשנה, חמש חצרות. פתוחות זו לזו, יש פתח בין, שתי, בין כל החצרות, יש פתח בין חצר לחצר בין כל החצרות, וחוץ מזה הן פתוחות גם למבוי. זאת אומרת, במילים אחרות, יש חמש חצרות שפתוחות למבוי, שחוץ מזה יש להן גם פתח משותף ביניהן. אם ערבו בחצרות ולא נשתתפו במבוי, אם כל חצר, חוץ מזה שהיא שערבה בני החצר לעצמם, הם גם ערבו עם החצרות שסמוכות אליהם במבוי, אבל הם לא עשו שיתוף מבוא, מבואות, לא, שיתפ, לא, לא לקחו יין מכל בני חצר וחצר ושמו את היין באחת החצרות, שזה שיתוף מבואות. מותרים בני החצרות לטלטל בחצרות, כי הם עשו הרי עירובי חצרות, נותר להם גם לטלטל מחצר לחצר דרך הפתח שבחצרות, ואסורים במבוי, אסורים לטלטל מהחצר אל המבוי. או מהמבוי אל החצר, כי לא עשו שיתופי מבואות. אז כמו מי נאמר, החלק הראשון במשנה, כמו דעתו של רבי מאיר, שאם עשו עירובי חצרות, זה לא מתיר לטלטל מהחצר למבוי, כי לא עשו שיתופי מבואות. ואין סומכים על עירוב, במקום לעשות שיתוף, צריך גם לעשות שיתוף, כדי שיהיה אפשר לטלטל מהחצר אל המבוי ומהמבוי אל החצר. הלכה שנייה, ואם נשתתפו במבוי, נראה לכאורה שהם רק עשו שיתופי מבואות, מותרים בני החצרות לטלטל כאן וכאן. חוץ, לא רק זה שמותר להם לטלטל מהחצר למבוי ומהמבוי לחצר כי הרי הם עשו שיתופי מבואות, מותר להם גם לטלטל מחצר לחצר דרך פתח שביניהם. זה נראה ממש כמו דעת חכמים, לא כמו רבי מאיר, שאפשר לסמוך על שיתוף במקום לעשות גם עירוב. הלכה שלישית, אם גם ערבו בחצרות, וגם נשתתפו במבוי, עשו גם מרובי חצרות וגם שיתופי מבואות, רק מה? באחת החצרות, אחד מבני החצר לא ערב איתם. שכח אחד מבני החצר ולא ערב. אבל הוא כן עשה שיתופי מבואות. מותרים כאן וכאן. גם בין חצר לחצר דרך פתח שביניהם, וגם מהחצר למבוי. לכאורה זה נראה... כמו דעת חכמים גם כן, שמכיוון שעשה לפחות שיתופי מבואות זה מספיק. אפילו שלא עשה עירובי חצרות אותו אחד מהחצרות. הלכה נוספת, אם שכח אחד מבני מבוי, זאת אומרת חצר שלמה ששכחה להשתתף בשיתופי מבואות, ולא נשתתף, לא נשתתפו עם שאר החצרות, אבל היא עירבה עירובי חצרות. מותרים בני החצרות לטלטל בחצרות, ואסורים לטלטל במבוי. למה? כי שיתופי מבואות אין פה כמו שצריך, רק עירובי חצרות. אז אם כן, זה נראה עכשיו כמו דעת רבי מאיר, שצריך לעשות גם עירובי חצרות וגם שיתופי מבואות. והמשנה חותמת ואומרת, מה הסיבה שצריך לעשות שיתופי מבואות? למה לא מספיק אירובי חצרות לבד? כל החצרות פה התערבו יחד, זהו. התשובה היא, למה באמת זה לא מספיק? שהמבוי ביחס לחצרות, זה כמו חצר ביחס לבתים. כמו שבית נחשב כמו רשות של יחיד, לעומת חצר, שזה רשות של יותר מיחיד, רשות משותפת נקרא לזה, לכן צריך, תקנו חכמים לעשות עירובי חצרות, ככה גם החצרות נחשבים... באופן יחסי, מקום של יחיד, לעומת המבוי, ולכן צריך גם לעשות שיתופי מבואות. עכשיו הגמרא מבררת, לפי מי הולכת, הולכת המשנה? בתחילת המשנה זה נראה פשוט שזה, שזה כמו רבי מאיר. המשנה אומרת שאם עשו עירובי חצרות, חצרות ולא עשו שיתופי מבואות, אז מותר להם רק בחצרות, והם אסורים במבוי באמת, כי צריך גם עירובי חצרות וגם שיתופי, שיתופי מבואות. מה, אני רבי מאיר הידה אמר, בעינן ערוב ובעינן שיתוף, שניהם. אם ככה, בואו נראה את ההלכה השנייה, תחילת העמוד שלנו. אמא מציעתא. ואם נשתתפו במבוי ולא ערבו בחצרות, מותרים כאן וכאן, גם בחצר וגם במבוי. אטען לרבנן דאמרי, שבגלל שעשו שיתופי מבואות זה מספיק, לא צריך גם עירובי חצרות. בחד אסגיא. עונה הגמרא לא. מה שכתוב אם נשתתפו במבוי זה לא הכוונה שהם רק ישתתפו במבוי אלא ואם הלא קשיא ואם נשתתפו נמי חוץ מזה שהם ערבו הם גם ישתתפו כאמר זה המשך של הרישא בהתחלה כתוב ערבו בחצרות ולא ישתתפו אז באמת לא יכולים לטלטל למבוי אבל אם הם גם ישתתפו מותרים גם במבוי שואלת הגמר בוא נראה את ההלכה השלישית אימה סיפה ערבו בחצרות ונשתתפו במבוי, רק שהעירובי חצרות באחת החצרות לא הייתה כתיקונה, לכאורה. כי ושכח אחד מבני החצר ולא ערב, בכל זאת מותרים כאן וכאן, לכאורה למה? איך ידעמי? באיזה מקרה מדובר? הרי בחצר של, שעשו עירובי חצרות ואחד מהם שכח, זה ששכח. אי דלא בטיל, אם הוא לא ביטל את הרשות שיש לו בחצר, לשאר בני החצר, אם הוא לא אמר להם, אני מבחינתי מסלק את ה... הר... רשות שיש לי בחצר ואתם שהרבתם, יהיה מותר לכם לטלטל מהבתים לחצר ומהחצר לבתים? אם הוא לא עשה את זה, המים מותרים בני החצר לטלטל בחצר? הרי הוא, שהוא לא עשה איתם מרובי חצרות, אוסר עליהם. אבל, מכיוון שכולם השתתפו במבוי, אז לכאורה בגלל זה, זה מספיק. אז אם כן, זה כמו דעת חכמים. אבל הרי אנחנו אומרים שהמשנה היא כמו דעתו של רבי מאיר, שזה שעשו שיתופי מבואות זה לא מספיק בשביל לטלטל מהבית לחצר, אם אחד מבני החצר לא ערב, אז למה מותר? אלא פשיטא דבטיל. אלא חייבים לבאר שהסיבה היא למה באמת מותר לטלטל גם בחצרות, מכיוון שאותו אחד ששכח לערב יחד עם כולם, והוא אמור לאסור על כולם, הוא מבטל את הרשות שיש לו בחצר, אז אם כן יוצא שבחצר הזאת לא גם יערבו, והרי יערבו כל החצרות והשתתפו במבוי, לכן הם מותרים זה בזה. עימה סיפה. עכשיו נלך לדין הרביעי שבמשנה האחרון. שכח אחד מבני מבוי, דהיינו אם אחת מהחצרות שבמבוי שכחה להשתתף, ולא נשתתפו. מותרים בחצרות, למה? כי החצרות הרי ערבו ביניהם, ואסורים במבוי, למה? כי לא עשו שיתופי מבואות כמו שצריך, כי אחת מהחצרות לא השתתפה. והיא דבטיל, אם תגיד שכמו בהלכה השלישית, גם בהלכה הזאת, מדובר שאותה חצר, מכיוון שלא עשתה שיתופי מבואות, היא ביטלה את הרשות שיש לה במבוי. אז אם כן, המאי אסורים במבוי? למה ששאר החצרות יהיה אסור למטלטל מהחצר למבוי? הרי הם כן השתתפו שיתופי מבואות. והחצר שלא השתתפה, היא ביטלה את הרשות שיש לה במבוי. אז מה תגיד, שמה הסיבה? למה באמת זה מועיל שבני החצרות... למה באמת בני החצרות אסורים במבוי? וכי תימא, כסבה רבי מאיר, אין ביטול רשות במבוי. אתה יכול לבטל רשות בחצר. אחד מהדיירים של החצר, אם הוא לא ערב, הוא מבטל את הרשות שלו. אבל אולי אחד מהחצרות שלא השתתפו, לא יכולים אולי לבטל את הרשות שיש להם במבוי. אי אפשר להגיד שזה, אפור, שזה דעתו של רבי מאיר. והתניא, אמרנו שבחצר של, של אביו של רבן גמליאל, היה גר איזה צדוקי, במבוי שלו, לא בחצר, במבוי שלו, בירושלים, היה גר צדוקי. אחת החצרות היה של צדוקי. וכתוב שם, שהרי הצדוקי שהוא לא מאמין ב... בתורה, שבע... הוא לא מאמין בדברי חכמינו זכרונם לברכה ואחד מהדברים שהם אמרו זה עירובי חצרות, הוא לא מאמין בזה אז הוא גם לא יכול ל... לערב, הוא לא יכול לעשות שיתופי מבואות. מה כן? כיוון שהוא יהודי, הוא יכול לבטל את הרשות שיש לו. ושם מדובר שהיה לו חצר במבוי שהייתה שלו. והוא ביטל את הרשות שיש לו במבוי ואמר על זה אביו של רבן גמליאל או שרבן, לפי הברייתא, רבן גמליאל אמר את זה לבנים שלו. במשנה כן, כתוב שזה היה אביו של רבן גמליאל, ובברייתא כתוב שרבן גמליאל אמר לבנים שלו בעצמו, אבל הרעיון הוא אותו רעיון, שהועיל הביטול הזה, שהצדוקי ביטל את הרשות שיש לו במבוי. זאת אומרת שחצר כן יכולה לבטל את הרשות שיש לה במבוי. כתוב שם שהוא אמר להם, שהרי ביטל לכם רשותו. דברי רבי מאיר. זאת אומרת שלפי רבי מאיר אפשר כן לבטל רשות. במבוי, חצר שלא השתתפה, או שלא יכולה להשתתף, יכולה לבטל את הרשות שיש לה במבוי. אלא פשיטא, פשוט של למה באמת, כשאחד מהחצרות לא השתתף, אז הוא אוסר על כל בני המבוי להוציא מהחצר למבוי. לא בטיל, כי לא מוכן לבטל, החצר שלא השתתפה, לא מוכנה לבטל את הרשות שיש לה במבוי. אז לכאורה, ומדסיפא דלא בטיל, מזה שההלכה הרביעית, זה ששכח לה, להשתתף יחד עם כל בני המבוי, לא מבטל את הרשות שיש לו במבוי, אז כנראה גם ריש אדנאווידא לא בטיל, כנראה גם הדין השלישי שאמרנו שאחד מבני החצר שלא ביטל את הרשות שיש לו בחצר, גם לכאורה מדובר שהוא לא ביטל. אז אם כן, למה בכל זאת מותרים בני החצר לטלטל באותה החצר? הרי יש פה חצר שכולם עשו עירוב חוץ מאחד, אז אם כן, זה לא עירוב טוב. אלא מה? כנראה בגלל שעשו שיתופי מבואות כל החצרות יחד, והשיתוף מספיק במקום לעשות גם עירוב, אז לכאורה רואים פה כמו דעת רבנן ולא כמו רבי מאיר. מה, אתה רוצה להגיד שהדין שה הראשון של המשנה, הרי שהם עשו עירובי חצרות ולא עשו שיתופי מבואות, אומרים שהם אסורים לטלטל מהחצר למבוי כי הם לא עשו גם שיתופי מבואות, זה כמו רבי מאיר. וגם הסיפה שעכשיו אמרנו, שאם אחת החצרות שכחה לעשות שיתופי מבואות, אז היא אוסרת על כל בני המבוי לטלטל מהחצר למבוי. זה כמו דעתו של רבי מאיר שצריך גם עירוב וגם שיתוף. ומציע את הדין השלישי שכתוב שם, שאם אחד מבני החצר שכח ולא ערב, אז, אז, אז בני החצר בכל זאת מותרים לטלטל בחצר. זה לפי דעת רבנן שסומכים על זה שעשו שיתופי מבואות בכל המבוי, וזה מתיר גם את החצר הזאת למרות שהעירוב ההוא הוא לא, לא מתוקן כמו שצריך. דוחה הגמרא לא, גם הדין השלישי זה כמו דעתו של רבי מאיר. כולה רבי מאיר היא. אז אם כן, איך ייתכן? לפי רבי מאיר, אם לא עשו אירועי חצרות כתיקונם בחצר, זה לא עוזר לי שעשו שיתופי מבואות בכל המבוי ביחד עם החצר הזאת. זה מועיל רק לעניין להוציא למבוי, אבל זה לא מועיל לעניין זה שהיה מוטל טטל בחצר. כלים מהבית אל החצר, זה לא יועיל לטלטל מהבית לחצר, זה יועיל אולי כלים ששפטו בחצר, אני אוכל להוציא אותם למבוי. אבל באותו חצר ששם אסור רק שיתופ, שיתוף ולא עירוב, לכאורה, לפי רבי מאיר, אמור להיות שיהיה ש... אסור לטלטל מהבית אל החצר. למה בכל זאת רואים שזה מותר? <laughs> מה הסיבה שרבי מאיר אומר שצריך גם עירובי חצרות וגם שיתופי מבואות? האמת היא כולה רבי מאיר, ותמא מאי אמר רבי מאיר בעניין עירוב ובעניין שיתוף, כדי שלא לשכח תורת עירוב מן התינוקות, כדי שהדורות הבאים ידעו שיש גם עירובי חצרות וגם שיתופי מבואות. אז כאן, האחה עשו שיתופי מבואות? עשו. עירובי חצרות בכל החצרות עשו חוץ מחצר אחת, שבאותה חצר גם עשו עירובי חצרות, רק אחד שכח לערב. אז מישהו פה ישכח את תורת עירוב חצרות? מה פתאום? כיוון דרובה ערבו. כיוון שרוב בני החצר כן ערבו עירוב, עירובי חצרות, לא משתק לך, אז לא יש, התורת עירוב לא תשתכח מהתינוקות, וכאן רבי מאיר מודה שמועיל שיתוף במקום לעשות גם עירוב, כי עשו עירוב בחצר רק, שעירוב, רק שרק אחד לא עירב, אז לא השתכח תורת עירוב חצרות מן התינוקות. תחילת המשנה למדנו, חמש חצרות שפתוחות למבוי, וחוץ מזה הן פתוחות בפתח שביניהן, פתוחות זו לזו, אז, אז אמרנו שאם הם עושים שיתופי מבואות, זה מתיר להם לטלטל מהחצר אל המבוי ומהמבוי לחצר. אמר רב יהודה, מורי ורבי רב לא תנאי שהחמש חצרות האלה, חוץ מזה שהן פתוחות למבוי, הן גם פתוחות זו לזו. אלא הוא למד רק חמש חצרות שפתוחות למבוי. וכן אמר רב כהנא, רב לא תנאי פתוחות זו לזו. איכא דאמרי רב כהנא גופי לא תני פתוחות זו לזו. בכל אופן, רב, או לפי לשון אחת גם רב כהנא סוברים, שבשביל לעשות שיתופי מבואות, צריך שיהיה רק פתח אחד מהחצר למבוי, ושלא יהיה פתח בין החצרות עצמם. נשאלת השאלה, למה? מבארת הגמרא, אמר לי אביי לרב יוסף, מה איתה אמה דלא תני פתוחות זו לזו? אז מסביר רב יוסף, כסבר, רב סובר, כל שיתוף שאין מכניסו ומוציאו דרך פתחים במבוי, לב שמי שיתוף. רב סובר, בשלב הראשון, שבשביל לשתף את החצרות שפתוחים למבוי, שהם יהיו יחד, שיהיה מותר לטלטל מהחצר אל המבוי ומהמבוי לחצר, צריך כשאתה לוקח מכולם את היין, להוציא את זה דרך פתחים במבוי. אתה צריך פשוט מאוד להעביר, להכניס, או להוציא את היין מהחצר אל המבוי, ואם היין בחוץ, אתה צריך קודם כל להכניס אותו לתוך החצר, ואז להוציא אותו למבוי. זה חייב לעבור דרך הפתח של המבוי, בין החצר למבוי. זאת אומרת, אם למשל גרים פה, יש פה חמש חצרות במבוי, כל אחד צריך להוציא קודם כל את היין שיש לו לתוך המבוי, ומהמבוי מכניסים את זה לתוך החצר ששם רוצים להכניס את השיתופי מבואות של כולם. שלב ב', אומר רב, כדי שלא ייכשלו ויכניס, ופשוט מאוד יעברו על התקנה הזאת. ואולי פשוט ייקחו את היין של השיתופי מבואות ויכניסו את זה לחצר ששם שמים את השיתוף לא דרך המבואי. איך אפשר להכניס את זה לחצר לא דרך המבואי? דרך הפתח שבין החצרות. מה הבעיה? הרי כל החצרות פתוחות גם זו לזו חוץ מזה, חוץ מזה שהם פתוחים למבואי. אם זה באמת היה אפשרי בצורה כזאת לעשות שיתופי מבואות, אנשים יכולים לבוא ולהעביר את היין של השיתופי מבואות דרך הפתח שבין החצרות וזה בכלל לא יעבור דרך המבואי ואז השיתופי מבואות לא יהיה כתיקונו. ואנשים יטעו לומר שזה כן מתוקן, כדי שלא יבואו לתקלה הזאת, הוא תיקן שאי אפשר לעשות שיתופי מבואות כשיש פתחים פתוחים גם בין החצרות עצמם. אלא רק אם הם פתוחים רק למבוי, אז מועיל שיתופי מבואות. שואלת הגמרא, היי טיבי, למדנו במשנה, בדף האין א', בעל הבית שהיה שותף לשכניו. חצר אחת, שבעל החצר הוא שותף לחלק לח... מהחצרות, לזה ביין, ולחלק מהחצרות, לזה ביין. אין צריכים לערב! לא צריכים לעשות שיתוף מבואות! כי הרי מה כל הרעיון של שיתופי מבואות? שיש פה יין שמשותף לכל החצרות, אבל כאן כבר יש חצר אחת שיש בה יין מכל החצרות. רגע, היין עבר דרך הפתח של המבוי, של ה... הח... בין החצר למבוי? לכאורה לא. אז איך זה מועיל? אומרת הגמרא, כן, מדובר פה שהם כן העבירו את זה דרך הפתח. אטאם דאפקי ואיילי, מדובר שיוציאו את החבית מהחצר ויכניסו אותה לחצרות האחרות, ואז החזירו אותה חזרה לחצר ההיא -E, של ההוא ששותף לזה ביין ולזה ביין. שואלת הגמרא, למדנו בהמשך, בדף ה-Nט, משנה, אי טיווי, או שלא גורסים אי טיווי, לא משנה, במשנה בהמשך כתוב ככה, כיצד משתתפים במבוי? אז המשנה אומרת ככה, אחד מניח חבית יין משלו באחד מהחצרות, והוא מזכה לכל בני המבוי מהיין הזה. כל אחד מבני המבוי מקבל, כל חצר מקבלת חלק מהיין. מה, כתוב כאן שצריך להכניס את זה לחצר ולהוציא ולשים את זה באחת החצרות ששם שמים את השיתופי מבואות? לא כתוב. עונה הגמרא, נכון, לא כתוב, אבל מדובר שבאמת זה מה שהוא עשה. התם נעמי דאפקי ואילי. הוא הוציא את זה מהמקום איפה שהיין היה, והוא הכניס את זה לכל, לכל אחד מהחצרות. שואלת הגמרא, מתקיף לה רבא ברב חנן, אלא מעתה, אה, הקנה לו פת בסלו. אם אחד, במקום לעשות שיתופי מבואות על ידי שכל אחד יביא לו לחם או יין, הוא אמר, מה הבעיה, אני יש לי מספיק לחמים, אני מזכה לכל החצרות שבמבוי מהלחם שלי. אך אכן עמי דלעאוי שיתוף? מה תגיד, שזה לא שיתוף בגלל שלא העבירו את זה דרך כל החצרות שבמבוי? וכי תאמה אחי נעמי, אולי תאמר שבאמת זה ככה. ואמר רב יהודה, אמר בשם רב, אותו רב, אותו רב שעליו אנחנו כרגע מדברים, שהוא זה שאומר, שאנחנו אומרים שהחצרות חייב להיות שהן פתוחות רק למבוי ולא פתוחות זו לזו. הוא בעצמו גם אומר, בני חבורה שהיו מסובים. אוכלים סעודה ביום שישי, וקדש עליהם היום, כנסת שבת. הפת שעל שולחן, סומכים עליה משום מרובי חצרות. למה? כי הם כולם אוכלים יחד, יש פה לחם שמשותף לכל החצרות, סומכים על זה משום מרובי חצרות. והאמרילה, יש אמרילה שסומכים עליה רק משום שיתופי מבואות. מה המחלוקת? אין מחלוקת, זה תלוי פשוט איפה הם יושבים. ואמר רבא לא פליגי, אין מחלוקת. כאן, מתי הם סומכים על זה משום מרובי חצרות? איפה שמים את מרובי החצרות? בבית. אחד מהבתים שבחצר. אז אם מדובר במסובים בבית, והפת מונחת בבית, הם סומכים על זה משום מרובי חצרות. וכאן, מה שסומכים רק משום שיתופי מבואות, איפה שמים את השיתופי מבואות? באחת החצרות שבמבוי. מדובר שמסובים בחצר. אבל, רואים מפה, שלפי רב, אתה עושה שיתוף עם לחם שנמצא בחצר, בלי שאתה מוציא ומכניס את זה לתוך כל הפתחים שבמבוי. זה גם מדובר פה ממש לפני כניסת שבת, איפה יש זמן להכניס את הפת לתוך חצר ולהוציא ולהכניס ולהוציא ולהכניס? אין זמן. אלא חוזרת הגמרא ואומרת, אמה דרב? למה באמת הוא סובר? שבמשנה כשכתוב שיש פה אה, חצרות שפתוחים למבוי, מדובר שהם לא פתוחים בנוסף, גם זה לזה. דקסבר אין מבוי ניתר בלחי וקורה בשביל שלמבוי יהיה שם מבוי שנשתמש בו בקולה הזאת שאפשר להתיר אותו על ידי לחי או על ידי קורה שמים לחי בצד המבוי בצד הכניסה או על ידי קורה מעל הכניסה כדי שזה יהיה ניתר בטלטול בתוך המבוי התנאי הוא עד שיהיו בתים וחצרות פתוחים לתוכו שיהיו לפחות שתי חצרות באותו מבוי, שבכל חצר שתי בתים. עכשיו כאן, כשכל החצרות פתוחות על ידי, אם הן יהיו פתוחות גם על ידי פתח שביניהם, הרי אפשר להריב את כל החצרות יחד, ואז הם יחשבו כמו חצר אחת, אז אם כן המבוי הזה הוא לא מבוי, הוא לא נחשב מבוי טוב, כי היא פתוחה עליו רק חצר אחת, ולכן אין לו דין של מבוי. כדי שיהיה אפשר שהמבוי הזה ייחשב דין של מבוי, צריך שלא יהיה פתח בין החצרות, ואז באמת יהיה למבוי הזה שם של מבוי, ועד כאן דף ע"ג.